איזה מגניב. בואו הנה, אל תלכו אליו. אני לא רואה אותו. אם את יכולה להתקרב, הכל בסדר. מה זה, הוא לא פוחד מבני אדם? לא, הם נגמר את זה. לא, אני מפחדת. אני מפחדת. ברגליים. וואי, תוסיף לראות את כולו. אתם רוצות ללטף אותה? לא, למה נראה? לא, אבל זה מטריה. זה מכרסם, זה כמו מהמשפחה של ירבוע. הגורשים. חיה? משפחת הירבועים. לא, לדעתי הוא מכרסם מהעכברים והעיוורים. איזה מגניב, איך זכינו. וואי, לא היה לי מצב. נעשה את הגשם במים. אולי הבנות לא יעמדו לידו. אבא יצלם אותם עם ה... בואי הנה. אמא, למה לא קרה? רגיל. הוא מצטלם איתכם שהיא חייב. תראו, הוא יצא, אופיר תסתכלי, יובל תסתכלי, הוא יצא כרגע מהמים. את שמה לב איזה זלל לנו? הוא כולו רטוב. ראינו אותו, הוא רק אוכל. די, מה? הוא לא נח לפעמים מאכילה? לא מעניין אותו. איך קוראים לו? האמת כלום לא מזיז לו. נוטרי. נוטרי? יובל בחרה לו שם. יובל, איזה שם בחרת? לא אוהבת לבחור שמות לחיות ולבובות. יובל, קראת לה נוטרי? קבלי ביס. למה הוא נושך בני אדם? זה לא ספק. ספק סוגר בזנב. לא יודע, לא ניסית. אין ניסית פעם? זנב. ניסית פעם? כן? אבא, צלם אותה קופצת למים, זה הכי. באמת תקפוץ לה. אבל רבצו, לא זזו שבאנו. בואי מפה, מוריה. לא, אני מתחלת. למה תפילה? בעל חיים חי לא מטמא. זה הרי ליפול במים. כפרה. זה ניסיון למצוא את המצוא. רגע, בואו, תעמדו פה. זה חיה! כאן. חייכי. שיוך, שגם הוא יחייך. תצביעו על החזאים, שיהיו בריאים, אבל ארגנו לנו... יובל, בואי הנה. יש פה שתיים. אחד ושתיים. זה משהו נקי. מי? המטריה הזאת. זאת זה פה? יכול להיות שזה משפחה. יואו, איזה גודל. זה ענק. תראו, אני רק מתקרב אליו, הוא ברח. הופה, הנה יורד למים חזרה. אתה רואה איך הוא חוזר למים ונח? עוד יותר יחמץ למים, הוא מתעלם. ירד למים. כן, הוא ברח. אז נשארנו עם אחד. הוא נכנס למים חזר וחזרה, הנה זה השביל. אופיר, אלה בובי שממנו הוא וג'מילה. יצא למים. אלה בובי וג'מילה.